שלום חברים. אני אביב. ואני ליה. עכשיו אנחנו נלמד אתכם להכין סליים. בואו תקרא. יאללה. נראה לכם את סוג הסליים. הוא יהיה פלאפי וגלוסי ממש טוב. קריטים. אוקיי. טוב, מה שאנחנו צריכים זה דבק לבן. יש עוד דבקים כאלה. ועוד הזה שנצטריך. ויש כזה. ואנחנו צריכים קצף גילוח שהסליים יהיה פלאפי וגלוסי. אם אתם רוצים, אתם יכולים תוספות. אפשר נצנצים. אפשר את זה. זה הצבע אורנג' באנגלית. וזה היאלו. זה גווין. תראה, מה? גווין. זה פפר. זה פינק. זה בלו. אוקיי. ויש לנו עוד תוספות. אפשר קלקרים ועוד נצנצים. בואו נתחיל. אח שלי כמעט ולא שפך את הדבק, אני שפכת. אני אעזור לך. לא, אני רוצה... זה הכי טוב, זה הכי טוב. לא, אני רוצה את זה. אבל יש לי רעיון יותר טוב. פשוט תפתח את זה כך. כי... רגע, אני אעשה. זהו! אוקיי. נגמר. נראה לכם כמה הוא שם. אביב, תראה להם. עכשיו בוא נערבב את זה עם הזה, כי זה הכי קל לערבב. זה ממש נוזלי. יאללה, בוא נשים קצף גילוח. זה ממש קשה, אז אני אשים, סבבה? אוי, כמה שמנו. אני שמתי ככה, אח שלי שם מלא. לא, אחות שלי. יאללה, מערבבים. יאללה. ואחרי זה יהיה פלאפי, וזה לא יהיה יותר מדי דביק, כמו שיהיה סליימים ממש דביקים. שלי פלאפי. אני אראה לכם את הצורה שזה אמור להיות. זה אמור להיות כך. כן, טוב, זה טוב, אבל זה טוב. עכשיו שמים. נצנצים, אני בחרתי, אני לא יודעת, אמא, מה כדאי לי?